מתי המאבק למען חוף זבולון בהרצליה ביחד עם מתי המאבק של גולשי הגלים המתרחצים בחוף הדרומי יקיימו ביום שבת ב-10 בבוקר צעדת מחאה למען חופי הרצליה, וכדי להבין בדיוק במה מדובר אני רוצה לומר שלום לענבל הירש, רכזת מתי המאבק למען חוף זבולון בהרצליה. צהריים טובים ענבל. צהריים טובים מיכל. מה שלומך? אני מצוין, מה איתך? אני בסדר גמור. דעת, סוף שבוע מתקרב, מה רע? על מה בדיוק אתם נאבקים, והאם זה קשור למאבק של הגולשים על החוף הדרומי שאנחנו מלווים פה כבר תקופה בתוכנית? אנחנו בשיתוף פעולה הדדי בין הגולשים של מתי המאבק של החוף הדרומי. אני רוצה לציין שזה לא רק הגולשים שהם מביעים את המחאה נגד הטיילת, אלא אזרחי הסביבה, אזרחי הרצליה, כל מי שמשתמש בחופי הרצליה, קבוצת אנשים מכל הגילאים, זה לא אך ורק גולשים. אנחנו די נאבקים שלא תהיה מדרכה על החוף. אנחנו, מניסיון שלנו, כשבנו את הקיר בחוף הנפרד בהרצליה, החוף נהרס. אנחנו רוצים שהעירייה תעשה תוכניות, שתעשה בדיקה סביבתית, שתיתן לציבור את ההזדמנות להתנגד לטיילת. למה בעצם? מה הבעיה עם בניית טיילת לאורך חוף זבולון? חוף זבולון הוא חוף שהוא לא מוגן מאחורי שוברי גלים, כמו שנעשה בחלק הראשון של הטיילת. כן. מאחר והחוף הזה לא מוגן, הוא נהרס באופן קבוע על ידי המרינה. היא יוצרת את סחף החול שאמור להזין אותו באופן קבוע. אוקיי. כשאין חול שנכנס לחוף באופן קבוע, הגלים גורפים איתם החוצה את החול. רן. ואז החוף מצטמצם. מניסיונות של חוף השרון, חוף דדו בחיפה, טיילת מבטון שנבנית על החוף לא סופגת את העוצמה של הגלים. כלומר, החול שנמצא כרגע על החוף הוא סופג את העוצמה שלהם, בטון לא. והגלים מתנפצים, וכשהם לוקחים איתם חזרה, הם לוקחים חזרה כמות גדולה יותר של חול. כלומר, הם מצמצמים עוד יותר את החוף בצורה מהירה יותר ממה שזה נעשה בדרך כלל. ומה הידעת המומחים בנושא הזה? פרופסור קליין, שהתראיין בעבר לידיעות חיפה, מציין בעצמו שבחוף רגיל הגלים מתנפצים על החוף, הם נספגים כן. בחול, מתרככים, וכשהם חוזרים להם, לוקחים איתם כמות קטנה, אבל זה מתאזן שזה. לא. פה זה לא, כי הם מתנפצים על בטון, בטון לא סופג את הגלים, בטון לא סופג את העוצמה. זאת אומרת שהם יקחו איתם את החול ובסופו של דבר לא יישאר חוף, אלא ים ובטון. ים וסלעים ובטון, ואפשר לראות את התוצאות נפלא בחוף דדו, הבנת. בחיפה. והעירייה כבר התחילה את העבודה במקום? העירייה השבוע התחילה את העבודות, כבר הגיעו דחפורים, טרקטורים. די כואב בעיניים לראות את זה. תראי, אנחנו ביקשנו את תגובתה של עיריית הרצליה, אני אקרא לך אותה. Okay. הטיילת נועדה להנגשת חוף הים לכלל האוכלוסייה, היא מוקמת על תוואי מדרך קיים ואינה גורעת מרצועות החוף. אנחנו מכבדים את זכותם של הגולשים להפגין, אך בעוד שהם יכולים לרדת אל החוף, אוכלוסיות מוגבלות, קשישים והורים לילדים עם עגלות אינם יכולים לטייל על החוף, ובכך משאב טבעי שהינו הבילוי הזול ביותר והיפה ביותר נמנע מהם. התוכנית היא תוכנית שלב ב' לפיתוח טיילת בלבד. התוכנית עברה את כל האישורים נדרשים על פי חוק. מה תגובתך לדברים? אכן לא תהיה פגיעה ברצועות החוף, והאם באמת אוכלוסיות מוגבלות היום לא יכולות לרדת לחוף, ואז זה לא פייר כלפיהם כל כך. העירייה בתגובה שלה טועה בשתי נקודות. קודם כל, חוף השרון והטיילת, החלק הראשון שקיים מאחורי חוף דבוש, כבר עכשיו מונגשים. זה בסדר. זה הדבר הראשון שאיתו. הדבר השני, זה לא רק הגולשים שמביעים את הדעה, את הדעה נגד הטיילת. Okay. זה מאוד חשוב, זה לא אך ורק הגולשים, זה ציבור רחב שאנחנו החתמנו עצומה בימים האחרונים, בשבועות האחרונים למען האמת. יש הענות מאוד גדולה לעצומה הזאת, יש הענות מאוד גדולה של הציבור שהוא לא רק הגולשים, והעירייה משוכנעת שאך ורק הגולשים מתנגדים לזה. ואתם באמת העבודות החלו במקום, אתם מתכננים את ההפגנה בשבת? תני לנו קצת פרטים אם יש אנשים שרוצים להגיע להפגנה בשבת. ההפגנה תתחיל ב-10 בבוקר, אנחנו ניפגש בחוף זבולון. כן. אנחנו מבקשים מכולם להגיע ולא להתחיל לצעוד, אנחנו נתחיל לצעוד ב-10 וחצי. כולם ביחד. כולם ביחד, לא להתחיל לצעוד בלעדינו, אנחנו יודעים שבדרך כלל בצעדות כאלה רואים קבוצה ומתחילים ללכת. חכו לנו, אנחנו נתחיל ללכת ב-10 וחצי בצורה מסודרת. חשוב שכולם יביאו את החברים, את ההורים, כל מי שאוהב ללכת על חול בים, ולא על סלעים. אתם מתכננים ללכת על החול. אנחנו מתכננים ללכת על החול שקיים כרגע. כן. בתקווה שהוא יישאר.
בתקווה, הלוואי, את יודעת. כמו שאומרים, החופים הם האמצעי הכמעט חינמי היחידי שעוד נשאר לנו. אז אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה. ותודה רבה לך בינתיים, ענבל הירש, רכזת מטה המאבק למען חוף זבולון בהרצליה, ובהצלחה. תודה רבה. יאללה, ביי. ביי.